האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, שעה שנייה ונוספת. אנחנו נהיה כאן עם עוד כמה דברים מעניינים, גם עם הפגנה היום שהייתה. אתם יודעים, האוזר הנדל, מפגינים להם שם בדרישה שהצטרפו לממשלת הימין. עכשיו, זה לא שאני... אני מדבר על עצמי עכשיו, יש אחרים אולי שחושבים אחרת, ולא נהיה כזה מתלהב שהם ישבו בממשלת הימין. אתם יודעים למה? כי לא מגיע להם. פשוט לא מגיע להם, אבל בגלל אין ברירה, הם צריכים לשבת בממשלת הימין, ברירה שלנו, לא שלהם, להם בוודאי שאין ברירה. הם מבינים שגם אם תהיה ממשלת אחדות כזאת או אחרת, הם לא יכולים לעשות שום דבר. הלל, כן. האוזר הנדל, אנחנו מדברים עליהם, עוד מעט אנחנו קצת ניכנס יותר לפרטים, אבל בכל זאת, השניים האלה, מרחק של, אתה יודע, אני לא רוצה להגיד יריקה, זה לא מילה שמתאימה לדבר חיובי, אבל מרחק של פסיעה, יכולים לעצב את המדינה. כן, אין לי באמת מושג רציונלי, מדוע הם לא קונים את עולמם כרגע ומודיעים את אותה הודעה כפי שאורלי לוי יודע, במיוחד לאחר שהוועדה המסדרת הסכימה ואישרה להם להתפלג והם הקימו את סיעת דרך ארץ. לא צריך באמת לנבור יותר מדי בהיסטוריה, גם האוזר שהיה בעבר מזכיר הממשלה של נתניהו והיה ביניהם יחסים קרובים, וגם יועז הנדל שהיה איש ימין כל חייו, יכולים כרגע להקים קואליציית ימין, שאותה קואליציית ימין פשוט תחזיר שפיות ויציבות למדינת ישראל. אני מקווה שבסופו של יום, כמו שהם אמרו לנתניהו, בסופו של דבר נצודד בך בהיבטים המשפטיים, יצודדו בו גם בהקמה לממשלה, זה הדבר הנכון לעשות. טוב, מצטרף אלינו בוריס אפליצ'וק ידידי, פעיל ליכוד שעושה עבודה טובה, עושים ככה היום, ככה, הנה, בואו נעשה, סוף סוף אני עושה אחד כזה. גם בהפגנות עושים ככה. כן, כן, סוף סוף אני עושה, זה הכי מצחיק אותי הדבר הזה, קוראים לך 2 מטר, אז מה זה, זה מקרב, זה מקרב, אז אסור לעשות, אבל בסדר, יש כל מיני דברים מוזרים. אגב, אם כבר הזכרתי את זה, אני חייב להגיד לכם משהו. ראיתי היום, שמעתי שהייתה כתבה, שמעתי את זה ברדיו בדרך, את ערוץ 13 עם כתבה על הרחפנים, שעכשיו בודקים את אלה שהמשטרה עשתה כתבה תדמית יפה כזאת על הרחפנים, נכון? שבודקים איך נמצאים חולי הקורונה, הם באים להם לחלון. בדיוק, ועם כריזה ו... כן, אתה מבין? חוף הים. הנה יש לך פה עורך דין, זה עבירה על החוק, חוק צנעת הפרט, הם מגלים מי הם. עומד בן אדם ברחוב, רואה רחפן, עומד למישהו בחלון, שכן שלי חולי קורונה. הייתם מדברים שבק, לא שבק, והמשטרה עצמה. בשביל היחץ, מה על הרחפן? מה, אי אפשר לעשות את זה בטלפון? לבדוק? אי אפשר? מסכים לגמרי. אי אפשר להפעיל שבק כי במלא קיבלתם אישור, האם הבן אדם בבית או לא? אני רק אגיד משפט. רחפן לעלות שהשכנים יראו שפה יש חולה קורונה. רק רוצה להגיד במשפט. אמא של הצינות הפרט. חיסיון רפואי. אני רק רוצה להגיד במשפט שלצערי, גם משטרת ישראל הרבה פעמים עושה כל מיני דברים, שהם נטו כדי לייצר איזושהי תדמית חיובית, להיראות ככה שהם בתוך הטכנולוגיה, אבל הרבה פעמים באמת הם פוגעים. אני לא יודע הרבה פעמים, אני מדבר על הפעם הזאת, כולנו עושים יחסי ציבור לעצמנו, גם אנחנו עושים, כולנו זה חלק מהמשחק. אבל לראות שאתם כבר עם הקדמה, אני משטרת אמזון, עכשיו עם רחפנים, אתם מראים סרטונים, עזוב את הסרטונים שהם מראים, אבל אתם מגיעים לרחוב, לבניין, ראינו בסרטון, בניין מגיע, ראיתי את זה ברשת, סרטון, בניין מגיע, רחפן, בודק אם החולה קורונה נמצא שם, גם מדברים בעוד בקול. טוק טוק, מי אני ממש מצא מהחלון? מה זה הדבר הזה? הנה עורך דין, לא אין בעייתיות עם זה? האמת היא שלא חשבתי על זה, יכול להיות שיש עם זה בעייתיות, אבל אין לי עמדה בשאלה הזו, באמת, אני לא יודע. אתה יודע. מותר לי לא לדעת. מותר לך לסוף, סוף מצאנו משהו שאילן לא יודע. לחשוב על זה, לא חשבתי. טוב, בוריס, קודם כל ההפגנה היום ליד הבית של, מי זה היה? האוזר, לא? של צבי האוזר, כן. אותו דבר, האוזר הנדל, מפגינים פה, זה גם תופס לשם. זה בוודאות, כן. אז חבר'ה שלכם, אם תרצו, מגיעים גם כן לשם. אם תרצו, וחבר'ה שתמיד מפגינים, הקבוצה של... שיוצאת לכל ההפגנות, זה... שלא מעניין אותם שום דבר, הם באים נלחמים על המדינה כל הזמן. זה חבר'ה, באמת, יש אנשים שבוחרים עכשיו, אורלי לב. יש עבודה, הם הולכים כל הזמן. כן, אורלי לב, וכל... כן, כן, כן. קבוצה של אנשים, אותם אנשים, אתה תראה אותם בכל ההפגנות, אנשים נדרים, מקסימים, באמת, אכפת להם רק מהמדינה. וזה מה שקורה, ואנחנו אתמול בלילה התחילו התכתבויות שצריך להפגין נגד אצל האוזר ולנסות לשכנע אותה לחזור הביתה. זה אפילו לא נגד, זה בעד. תצטרף לבעד, זה דבר חיובי. אנחנו בזמנו הפגנו אצל ליברמן, הפגנו אצל גנץ בזמנו. זו הפגנה שונה לגמרי, אנחנו באים עליו בטוב. אנחנו באנו להגיד לו בצורה הכי ברורה, צבי האוזר, תחזור לבית הפוליטי שלך. אם יש לך עקרונות, אז איפה שאלה בכלל? אני בכלל לא מבין, מה הדילמה? אם יש לך עקרונות, אתה ניסחת את חוק הלאום, אז הנה, זה ממשלת החלומות שלך. אנשים לא זוכרים את זה שהוא עומד על חוק הלאום. זה ממשלת החלומות שלך. אם יש לך איזה משקעים אישיים עם נתניהו, תשים את זה בצד. באמת.
מה כבר בקו המאזניים כבר? להציל את המדינה, להציל את המדינה באמצע משבר הקורונה, להציל את המדינה במצב הכלכלי הנוראי, להציל את המדינה מהחונטה המשפטית, להציל את המדינה היהודית שאתה בעצמך כל כך באמת דאגת מהניסוח של החוק הזה. ואתה עכשיו עם כל הזה שאתה ממשלת אחדות, הרי זה בלוף. אין ממשלת אחדות, זה ממשלה שבעצם תמנע את הרפורמה במערכת המשפט ותנעל את נתניהו. זה יותר ממשלה זמנית מאשר ממשלת מעבר. יותר זמנית, ממשלת שיתוק. וזה באמת ככה, אם לא תהיה ברירה, אז כן נלך על זה. ברור שאם לא תהיה ברירה, ואם באמת יאלצו את נתניהו מכל הכיוונים, הוא גם ככה מאולץ מכל הכיוונים. מי לא מאלץ אותו? בג"ץ ותקשורת ו... וחברי כנסת וקואליציה, אופוזיציה, הכל. אז אם לא תהיה ברירה, כן, אבל אתה, יועז הנדל וצבי האוזר, אתם מתיימרים להיות ימנים, אז בבקשה, תוכיחו. רבק, תוכיחו, אני מצטער שאני אומר את זה ככה. הם לא יעשו את זה. אז הם לא יעשו את זה, הם לא ימנים, הם צבועים, הם פשוט... למה לא יעשו את זה? אני חושב שכמו שאמרתי כל הזמן, אני סליחה שאני ככה משעמם, כן? אבל בעצם כחול לבן זה בכלל מפלגה שעומד מאחורי הבג"ץ, זה מה שאתם לא מבינים. הם עושי דברם של שופטי בג"ץ, של ברק. ומאחר שברק מטיל עליו אליהם את חיטתו, אז אין אפשרות, הם לא יפרשו, זה לא יעבוד. כל הרק לא ביבי הזה, זה בדיוק הסיפור הזה. בעצם זה איזשהו מנטרה פוסט-ציונית, שנועדה בעצם לאפשר את האפשרות לא לתת לנתניהו להקים ממשלה. ולכן, אני לא בונה על שניים האלה. רק כשיהיה לחץ ציבורי מאוד מסיבי, אנחנו נראה פתאום, אנשים פתאום עוברים לחיק הציונות. ופה דבר חשוב מאוד. מה שקרה פה יפה, כן. במערכת הבחירות הזאת, הוסרו כל המסיכות עכשיו. נכון. עכשיו, כולנו יודעים מי זה ליברמן כבר, אי אפשר להתכחש לזה. כולנו יודעים מי רק זה... רק הוא לא יודע מי הוא עצמו, הוא לא יודע מה הוא רוצה הוא בעצמו. יודע, כן. הוא גם יודע בדיוק מה הוא עצמו, אבל כבר... הוא חבר לרשימה המשותפת, זה מספיק, כולנו יודעים לא מי משנה. הוא. כולנו מבינים, who is who כבר היום. עכשיו, נשארו שני אנשים שכרגע משחקים כאילו נקיים, כאילו הם ימנים, כאילו יש להם ערכים. אבל אנחנו נותנים להם את הקרדיט, באים ואומרים להם, באמת, אנחנו רוצים להאמין לכם, באמת רוצים להאמין לכם, באים בדרך הכי ישרה, הכי תורה, אנחנו רוצים להאמין בכם, תהיו באמת ערכים, ימנים, אידיאולוגים, תעשו את הצד הכי מתבקש והכי קל מבחינתכם, גם תהיו שרים בממשלה של נתניהו, באמת, גם תשארו בכנסת עוד 4 שנים ובעצם פותחים לעצמכם דלת בקריירה הפוליטית, כי אם נלך לבחירות, הרי תימחו מהמפה הפוליטית, פשוט לא יהיה זכר מכם, לא יהיה זכר. אני חושב שמה שכרגע גם האוזר וגם הנדל עושים, מנסים יותר נכון לעשות מעשה ליברמן, הם רוצים לשבת על הגדר, רוצים לחזק אותם באיזושהי סיעה, כי הם למעשה לדעתי חוזים כבר את בחירות מועד 4, הם רוצים כרגע להיות אלה שאמרו אנחנו ימנים, אבל אנחנו הולכים על דגש האחדות לכאורה, מה שכן, חשוב לי גם להגיד, כי אתה גם נגעת פה באיזושהי נקודה, אני נותן כאן הערכה זהירה. לדעתי, בסופו של יום, הסנונית לא תצא מהאוזר והנדל, ולא מכל תמנו שטה, היא דווקא תצא ממה שנשאר ממפלגת העבודה, מפרץ ושמולי. רק היום פורסם סקר שהם לא עוברים את אחוז החסימה, בנוסף לעוד סקר, דיירקט פול, זה שחזה את תוצאות הבחירות כמעט בצורה מדויקת, שגם שם לא עוברים את אחוז החסימה. אבל כמו שאתה מכיר אותי, אתה יודע שאני וסקרים לא הולכים ביחד. אתה צודק. זה קשקש. אתה צודק. אם היינו הולכים לפי סקרים, מילרי קלינטון נשיאת ארצות הברית, ובוז'י הרצוג כבר היה ב-2015. תמיד גם יכולים להתאחד מפלגות שמאל אחרות ולעבור את אחוז החסימה. עזוב, בסופו של דבר, אמיר פרץ ריסק את מפלגת העבודה, אני חושב שיש על זה ויכוח, מפלגת העבודה לצערי, היא כבר בלשון העבר אפשר לדבר עליה, להערכתי הם יהיו הראשונים, ואז שהאוזר ואלדן יבינו שהם לא לשון המוזניים, הם יצטרפו. יאללה חבר'ה, קצת תגובות הבית יותר חשוב מאיתנו, גיא מורן כותב, צריך להסביר לצמד, זו הליכה לבחירות בגללכם, או הקמת ממשלה ימנית בזכותכם, אתם בימין או נגד, אין אמצע. אני אפילו יוסיף, לטובתכם. נכון. צריך לומר, אם לא יצטרפו, הסיפור הפוליטי שלהם נגמר. הכריזו, שהם לא יהיו. הכריזו כבר שהם לא יהיו בכחול לבן בבחירות הבאות. זה ברור. זה ברור. אני אומר, אני כבר אחרי זה, הרבה אחרי זה. אני רק אומר, שאולי יכול להיות שהם בכלל נכנסו כדי לנסות להפיל את ראש הממשלה, וכל היתר לא מעניין אותם. ואנחנו נראה לפי ההתנהלות שלהם. מישהו כאן כתב, ואני רוצה לשאול אותך, בוריס, כבר פספסתי את זה, וגם כל מי שמחיה כל הזמן, אנחנו לא נענה כאן בחיים באמצעות הוואטסאפ. תלמדו, אתם סתם מחייגים, לא עניתי עוד לאף אחד, לא ענה גם עכשיו. תכתבו, מי שרוצה, לכתוב.
עדיין כתב לי כאן מישהו קפץ, עוד מעט אני אמצא מי, אבל כתבו לי כאן על הנושא של האפשרות אולי שליברמן עוד יחזור. אתה מכיר שם את ה... דבר האחרון שמחנה הלאומי ומדינת ישראל צריכים זה להחזיר את ליברמן בכלל לזירה הפוליטית, לאיזושהי רלוונטיות פוליטית בכלל. חייב להימחק. הוא חייב להימחק, כי הוא פשוט, הוא באמת הווירוס הקורונה של הפוליטיקה הישראלית. אותו צריך למחוק, והדרך למחוק אותו, להשאיר אותו בינתיים, לייבש אותו באופוזיציה, להפוך אותו לבלתי רלוונטי לשום דבר, ולייבש לו גם תקציבים. נכון. שלא יהיה קרוב גם לא למשרד הקליטה ולא לשום דבר. ואז חלק מהמפלגה שלו תתפרק גם ככה, ודבר יותר חשוב גם אצל ליברמן זה גם לליכוד, ליכוד צריכים להפנים את זה, שליטה מלאה במשרד הקליטה. ברגע שליכוד באמת תפנים את זה, וזה חשוב, עד היום לא הפנימו, ששליטה במשרד הקליטה, המשרד הזוטר הזה לא מעניין אף אחד, שתהיה אצל ליכוד דווקא, ואצל בן אדם הנכון בליכוד, ויש היום בן אדם הנכון בליכוד גם, טלי פלוסקוב, צריכה להיות דוברת רוסית, כי יש שם שני מנדטים לפחות של ליברמן נמצאים שם. השליטה במשרד הקליטה זה חיסול פוליטי של ליברמן. זה נקודה חשובה מאוד, ומחנה לאומי, אם לא יתקשו. לסיום, כי אני חייב לצאת להפסקה ולפני שניפרד, בחירות מספר 4, מצבו של ליברמן, אתה מכיר את השטח? בחירות מספר 4, מצבו של ליברמן קודם כל יהיה יותר גרוע ממה שהיום. לא גרוע, הוא פשוט טמבל, שהוא לא נכנס. במחת מנדטים הוא יותר גדול מימינה. נכון. למה להתאחד עם לפיד? דעתי כרגע, הוא עדיין עובר אחוז חסימה, נכון לרגע זה. זה לא שהוא נמחק, לא צריך להספיד אותו לפני הזמן, אבל באמת מצבו יהיה יותר קשה, ויש כרגע מולו באמת מטה שלם של דוברי רוסית, שכרגע מזוהה עם הליכוד, דוברי של המטה של הליכוד, והוא פועל, והוא גם פועל עכשיו בזמן של הקורונה. אני בדיוק עכשיו לפני שהגעתי לפה, היה לנו איזה שעה שיחת זום עם כל הפעילים, נראה טלי פלוסקוב גם, על הנושא איך אנחנו באמת בכל הערים, מי עוזר למי, ובאמת יש פה פעילים שנשארו עוד מבחירות ופועלים, ויש פה כתובת היום גם, גם לדוברי רוסית, ולאט לאט זה צובר גם תודעה ציבורית גם, כי עד היום כן. רק טוב. ליברמן. וזה כבר מתחילים גם למחוק אותו לאט לאט, אבל זה צריך להמשיך. בוריס הפליצ'וק, אנחנו עוד ניפגש כאן מן הסתם מדי פעם, תודה רבה לך. בשמחה. אנחנו חברים יצא להפסקה, קלה אחריה, בהמשך, איתנו גם עוד סיפור מעניין איך אוניברסיטה מנסה, ניסתה לפגוע באוניברסיטת אריאל, שמאל, ימין, שמאל, ימין, המשך לדיקטטורה הזאת, כך זה עובד, אחרי הפסקה. זה בוא. האולפן הפתוח חזר, אנחנו משכים גם עם השאלות שלכם והתגובות שלנו כאן, שהם לא נתנו כל כך במה לזה, אז צריך קצת לחזור. טוב, ערב טוב, שמי שלומי ואני מתגורר באריזונה. כמה צופים יש לך, כמה מנדטים יש בחול. זה מדהים. לא יאמן, כל ערב אני רואה כאן ים בתגובות, והם כותבים על החברים שלהם ועל זה, כמה מנדטים לימין יש בחוץ לארץ. והרבה מהם לא באים בכלל להצביע, מדהים. אני חייב להגיד משפט, חייב להגיד משפט. יש לי הרבה חברים בחול, ודווקא עכשיו במשבר הקורונה, תקומן היה בינינו ויכוחים שאמרת להם, זה הבית שלכם, כאן אתם צריכים להיות, אומרים לי, הלל, צדקת. כן, אנחנו שומעים את זה כל יום, אנחנו מעלים לשידור. אז שלומי מאריזונה, שאני הולך לקרוא את מה שאתה כותב, אבל אתה יכול גם להגיב קצת, אם לא בא לך לחזור לארץ, קצת מעניין אותי מה אתה אומר בעניין הזה. שאלתי לכם, מדוע כשאתם מזכירים את האוזר והנדל, אתם לא מכניסים למשוואה את חיליק טרופר, שגם הוא עלה דעות ימניות לאומיות מובהקות. א', אתה צודק, אבל ב', טובים השניים מן האחד במקרה הזה, אנחנו צריכים שניים ל-61. 61 הוא כבר יצטרף אם הוא יראה שיש את ה-61, הוא לא, אחד, הוא לא מספיק. הם לא שלישייה ביחד, הם שניים שכל הזמן מצייצים אחד את השני, נכון? אם אני לא טועה. יד ביד. כן, צריך קודם כל לסגור את הריצ'ראץ' הזה ואחר כך להשלים להמשך. טוב, יש לנו עכשיו... עוד תגובות, הם מוזמנים להמשיך, היא מתגובות, ואני רוצה להראות לכם היום, היום נסעתי, עשיתי סיבוב, יצאתי, לקחתי את הרכב שלי בצהריים, באזור 3, בסרטון זה 2, כי המצלמה ברכב עוד לא מעודכנת לשעון הנוכחי. ופתאום? ופתאום? לא, אין פתאום כזה, אתה יודע. נסעתי, כי מה קורה? ראיתי בדרך, כל מקום שאני מסתובב, גם כאן אתמול בירושלים, כל מיני מקומות, אנשים... אתה מצחיק אותי, לא? לא, לגבי. אנשים בלי מסכות, מלא. יש חלק, כן, צריך לומר, אבל אנשים בלי מסכות מלא. ואיפה, מה ידעים אותי הכי הרבה?
שאתם רואים את המבוגרים האלה שאוכלים מקל, יוצאים קצת מהבית וזה, בלי מסכה. זה מדהים. זה סיכון חיים נטו. עכשיו אתה אומר, או שאין הסברה מספיק, וזה לא נכון. לא, לא, לא. זה לא נכון, גם רווחה, שנייה, אתה נסיים. זה גם רווחה, וגם זה שמסבירים בכל רשות מקומית, אני לא מדבר על זה. אתם רואים אותם יוצאים מהבית, זה שהוא לא מסתובב לקניות, אתה מבין ש... או למקומות אחרים, אתה מבין שהוא יודע שהוא נמצא מתחת לבית, שהוא נמצא בהנחיות. הוא מבין את זה. אבל הוא בלי מסכה, או שהמסכה כאן, למלא. ואתה רואה, עושים ג'וגינג בחוף הים. אני אשמח ריצה, להגיד על זה מה. עושים הרבה דברים. ואז פשוט לקחתי את הרכב, ונסעתי לכיוון מקריית אתא, לכיוון חוף הים, קריית חיים, ראיתי מלא אנשים, אכילת, מכוניות, כאילו אנחנו לפנניה. ברור מה למעשה, היום ראש הממשלה אחד עם משרד הבריאות את החמרת ההגבלות, כי אנשים לא יורד להם מהסימון. ואתה נוסע ונוסע ורואה אנשים ברחוב, זה נכון, זה לא הכמות הרגילה, אבל עדיין זה המון. בלי מסכות, והם מסתובבים ברחובות, וברור שהרבה מהם לא חיוני, מי שעושה ג'וגינג הוא לא חיוני. וזה, ג'וגינג זה לא 100 מטר מהבית לרצועת החוף של 5-6 קילומטר שם בקריות. ואז כשאני נוסע עם הרכב, והכל בשידור חי, כשידרתי את זה, ב-04-04, מה אני רואה? את הפקחים של עיריית חיפה, שהגיעו לחוף, בחוף נאות, שזה קריית חיים, זה הפקחים של עיריית חיפה, הצד השני זה קריית ים, אבל זה הפקחים של עיריית חיפה, בלי מסכות. זה מזה, הם זה. באים לאכוף את החוף, בלי מסכות. בואו נראה רגע, בואו נראה רגע את הקטע הזה. מדהים. שהיה לי בשידור חי, וזה ממצלמת הרכב שלי, כך זה נראה. ואני חוזר עכשיו בכוונה אתכם לעשות את הסיבוב הזה שוב, כי ראיתי פה פקחים של העירייה, פקחים של עיריית חיפה ללא מסכות. למה זה? לא יודע, לא בסדר. לא בסדר. בואו נראה, הנה, פקחים של העירייה, של עיריית חיפה, ללא מסכות. אח שלי! אתם מהווים דוגמה, תשימו מסכות, לא בסדר, לא בסדר. אז הפקחים שמסתובבים כאן בחוף הים של הקריות, פקחי עיריית חיפה, מסתובבים בחוף הים בקריות כדי לאכוף את החוק על אלה שאולי מסתובבים כאן בניגוד להנחיות, והם עצמם ללא מסכות, עצמם ללא מסכות. פשוט מדהים, הנה, מסתובב לו פקח, ללא מסכה. בניגוד להנחיות, ממש ממש לא בסדר. לא בסדר אתם. לא בסדר, חבר'ה. נושא לי עם האצבע צודק, אבל הם נותנים דוחות, או אמורים לתת, לפקח, לחסום, אבל בעצמם מסתובבים ללא מסכות. מדהים. אני חייב, למי שלא מבין, עשיתי סיבוב נוסף אחר כך, ואחרי 10 דקות בכוונה, 10-12 דקות, חזרתי שוב למקום, זה כבר לא היה בשידור, לראות האם ירד להם הסימן, לא. יושבים בזולה, פקחים עם הסמלים והכל, שהם אמורים להקפיד עלינו, שאנחנו הולכים מסכות, והם בלי. אפילו לא כאן. אין מסכה אפילו בהישג יד כנראה. אני אשמח להגיד על זה משהו. קודם כל, צריך להבין, הציבור חייב להבין, שהדבר הכי חשוב במאבק הזה, זה המסכות. יותר חשוב מהמרחק, יותר חשוב מכל דבר. מה שקרה פה בהתחלה היה, שהסגנים, הסגן של מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור איתמר גרוטו, חזר וטען שהמסכות הן לא חשובות. כך גם טענה סיגל סדצקי, אוקיי? שני אלה גרמו לכך שבציבור השתרש הרעיון שהמסכות לא עובדות. המסכות האלה הן סופר חשובות, אבל זה נורא אלמנטרי. הנגיף הזה עובר בתרסיס, בתרסיס שמסתובב באוויר, בחלקיקים קטנים, והמסכות האלה חד משמעית עובדות, עוצרות כמעט את כל החלקיקים האלה. צריך להבין שחלקיקים ויראליים צריכים כמות מסוימת בשביל להידבק, וברגע שמשתמשים במסכה למעשה מורידים כמעט לאפס את האפשרות להידבק. לכן זה חמור, או להדביק, נכון. לכן זה חמור ביותר שאנשים ממשיכים. עכשיו, יותר מזה, אנשים האלה גם יוצרים רושם אצל אנשים אחרים שהמסכות לא חשובות. אני יכול להגיד לך שאני הולך למשל לסופר וכולי אצלנו באזור, באזור שלי, אנשים באמת מקפידים מאוד יפה, אבל לפעמים יש אנשים שנכנסים לסופר, מעזים להיכנס לסופר בלי מסכה. אני לא מתבייש להגיד להם, סליחה, אדוני, שים בבקשה מסכה. אני רוצה להגיד לך שאם כולנו, לא רק אתה בועז ולא רק אני, נגיד לאנשים אחרים לשים מסכה, אתה תראה איך כולם מצייתים לעניין הזה. זה הדבר הכי חשוב, והוכח שמדינות שבהן משתמשים במסכות באופן רגיל, נדבקות עשרות מונים פחות מאשר אנשים אחרים. אנחנו צריכים לזכור שלמרות שאנחנו לא נמות, אנחנו נהרוג אנשים אחרים בקצה, זה אנשים מבוגרים ההורים שלנו. אז חשוב מאוד שנקפיד כולנו על זה. אני... מגיע לך פקח, נגיד בחוף, ובלי מסכה, מה אתה עושה?
קודם כל, אני באמת מסתכל עליו, ואני חושב שיהיה איזשהו רגע מביך. זה כמו ש, אתה יודע, לצערנו, לפעמים אנחנו רואים גם שוטרים, או כל איש חוק שלובש מדים במדינת ישראל, מהווה דוגמה אישית. לכן גם סיפור העלה לסדר, ליברמן, ריבלין, נתניהו, גם כל כך חורה לנו, כי אנחנו עם שבאמת מצפה לדוגמה אישית, הן מנבחרי ציבור והן משלטון החוק. אז באמת בקטע הזה אני מתחבר פה לכל מילה, ואני חושב שזה חמור, ואני מאוד מקווה, אגב, שעיריית חיפה תטפל בדבר. כבר נביא את התגובה שלה, דווקא עבדו יפה עיריית חיפה בעניין. מעולה, כן. אז גם חשוב להגיד, כי בסופו דבר הם עובדים. כן. אבל משהו שחשוב להגיד, כי באמת אמרת אנשים מבוגרים, שהם באמת האוכלוסייה שהכי נמצאת בסיכון, שהולכים ללא מסכות. אני אגיד משהו, נכון שיש הסברה טובה, אבל הסברה טובה הזאת, אנחנו חווים אותה. האנשים שיש להם גישה לדיגיטל. אני בסופו דבר, יש לי סבא וסבתא שחצו את גיל ה-80, שיהיו בריאים עד 120. אני ההסברה שלי. אני אומר להם, היום מותר ככה, מחר מותר ככה. ההסברה היא לא נגישה. גם באוכלוסייה החרדית, בסוף הדבר תמיד הביקורת, איך האוכלוסייה החרדית ככה וככה וככה. ואז ראו שברגע שזקה ואיחוד הצלה וכל מיני ארגוני חסד עברו עם מיקרופונים שם לאוכלוסייה שיש לה רק טלפונים כשרים, זה עזר, והם הקשיבו להנחיות. אז אני אומר, בסוף הדבר, משרד הבריאות עושה את העבודה שלו כמו שצריך, אבל בסוף הדבר, שיש משהו גלובלי, ארצי, כמו מלחמה, צריך להנגיש את ההסברה עד לבן אדם האחרון. לפני התגובה של עיריית חיפה, וגם ג'ייס בן אבו שכותבת כאן, אבל, כך היא כותבת, זה לא קצת מצחיק שבאולפנים יושבים כלום ואין להם לאף אחד מסכה? לא, ג'ייס. בהתאם להנחיות. א', זה בדיוק בהתאם להנחיות, ולא עושים לנו הנחות, אל תתבלבלי, זה אנשים שנפגשים כל הזמן, זה בדיוק כמו שתבקשי עכשיו שבבית שלך תהיה מסכה. שבי על זה, לא צריך כל דבר לחפש, ואם הייתי יכול לסובב מצלמה, ואני לא יכול, או הקונטרול לא יכול להראות את עצמם, כל הקונטרול, אולי אני אצלם אתכם מכאן, ואז יגידו שזה מבוים, נכון? ומה הזאת קולטת? אבל כל הקונטרול, הנה, תצלמו את עצמכם, הנה, אתם מסתכלו עכשיו על הקונטרול, צלמו רגע את אייל, ואז תראו את הקונטרול, כולם במסכות. אז הנה, קיבל תשובה, אנחנו לא מתחמקים מהתשובות, ובואו נביא רק את תגובת עיריית, הנה, אתם רואים אותם, שלום, שלום, בקונטרול. פשוט על התוכנית שלי לא קסמים כל כך, אז הקונטרול מצומצם, אתם רואים רק 3 אנשים. איך אני? בסדר? טוב. תגובת עיריית חיפה, חברים, אני חייב לומר, עיריית חיפה מהרה לטפל בעניין הזה מיידית. אלירן טל, שעד כאן, עד לא מזמן, ערוץ 20, דובר עיריית חיפה, הביא לנו את התגובה הזאת, גם מהר מאוד וגם טיפלו מהר מאוד. כלל עובדי עירייה לרבות פקחי החופים צוידו במסכות והונחו ללבוש את המסכות במרחב הציבורי בהתאם להוראות משרד הבריאות. את פקחי חוף נאות מתגברים סדרנים מחברת כוח אדם, וזאת לאור פעילות הזנת החול המתבצעת בחוף. למותר לציין כי גם הסדרנים צוידו במסכות והונחו ללבוש את המסכות במרחב הציבורי. מבדיקה ראשונית עלה כי ככל הנראה מדובר באחד הסדרנים שהוצב בחוף, אך יחד עם זאת לאור פנייתך חודדו נעלי חובת לבישת מסכה במרחב הציבורי לכלל הצוותים, פקחים וסדרנים כאחד. רק אלירן טל ידידי היקר, זה לא אחד הפקחים, 3. ושזה לא יקרה יותר. 3, אבל... ידאגו בעתיד שזה לא יקרה יותר. אבל אתה יודע איך לא יקרה יותר? אני פשוט גם מחר אגיע לשם. לא אגיד לכם מתי, זה לא יקרה יותר. כן. אז כן, יופי, אני שמח שבאמת לא תגיע לשם, וחוץ מזה גם יש איזשהו אולי דיווח משמח שאתה יכול ככה לעדכן את צופנו היקרים. בהמשך... קדימה, כן. עובר צהל מפרסם שהחל מיום ראשון הקרוב, אז כוחות לוחמים ייצאו בהדרגה לביתם ויחזרו למשפחותיהם אחרי הרבה מאוד זמן. זה בשורה משמחת. כן, בשורה משמחת, והבשורה משמחת תהיה יותר אם גם בצהל, אם גם בצהל יקפידו פחות... זה, מישהו אמר לי אתמול בצדק, אגב, מישהו בתוך צהל, אומר לי, תשמע, זה די מצחיק ש... אומר לי, זה עצוב אפילו, כך אמר לי מישהו בכיר אתמול בצבא, עצוב שלוקחים את הלוחמים ומכניסים אותם גם לשבת בכלל, על הפרת ההנחיות שהייתה, ומדריכים MPA, שאני מבין את ה... אני מבין שהרמטכ"ל, שהוא מצוין, היה חייב לעשות את המהלך הזה כדי למען יראו ויראו, אבל איך הוא אומר לי? עדיין במגורים הם כולם ביחד, אין שום הפרדה, אז מה ההבדל עם זה במגורים? או זה אין מה להעיר, זה אומר לי בכיר בצהל. אז בהרבה מקומות המגורים עדיין ביחד. זה לא שעכשיו... מהאוהל 12 הוציאו אותם כל אחד לאוהל סיירים. כן, אבל הם לא יוצאים הביתה. והם לא מה זה משנה? אז אם הם התקהלו בתוך הבסיס ביחד, זה בדיוק כמו שהם ישבו ביחד זה באוהל. זה יכול ליצור אסון באמת, שאם אז... יש שם אחד נגוע, אז באמת... אני אומר שוב, ההתקהלות בחוץ, כך אמר לי בכיר בצהל, של החבר'ה האלה שהשבוע עומדו לדין,
יחד עם המפה והקצין שהודחו, היא בדיוק אותה, הוא אומר לי, אותם חבר'ה יושנים ביחד באוהל, בהוראת צהל. אין דבר כזה. אז זה משהו לא הגיוני. אגב, חייב לספר לכם משהו. בתקופה האחרונה, הפרויקט שלנו, מזם שלנו, שאנחנו עושים יום-יום כבר שנים, עם קפה אחי, רפי פורטל בעיקר זה שעושה, אני בעיקר מלווה, לא מעבר, הוא עושה בעיקר את העבודה הקשה, לי לא יוצא הרבה זמן להסתובב אנחנו, אבל תומכים ועוזרים ומביאים תרומות והכל, הקפה לחיילים, האוכל לחיילים, כל הדברים האלה מסביב, אני חייב לומר לכם, שלה ממש, אנחנו בהתאם להנחיות, הורדנו פרופיל, לא קל, לא לבוא ולתת את הקפה הזה לחיילים, ופועלים אך ורק לפי הנחיות, ועדיין אני רואה אזרחים שבשביל הגימיק הזה, שיפרסמו משהו ברשת, הנה הייתי ליד חיילים, מתקרבים אליהם כל מיני דברים, זה אסור חברים, זה פשוט אסור. זה צריך לעצור את כל הדברים האלה. טוב, אני מקבל הנחיה מהקונטרול עם המסכות לפרסומות, תגידו לי הפסקה, אני לא אוהב את המילה פרסומות. הפסקה קלה ואנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים. כתבו לי בעוד איזה מקום שראו היום פקחים של עירייה ללא מסכות במרכז הארץ. אני לא אומר כאן כי אני לא בדקתי את זה לעניין, אבל הנה, דוגמאות ממהרים כל הזמן לתקוף, זה, והסיפור הזה, וגם אמרנו שנדבר על הנושא של הנשיא, שהיום ביקשו לפתוח נגדו בחקירה, אבל לפני זה, עורך דין ערן בן ארי, יועמש, אם תרצו, המילה יועמש לא נשמע טוב לאחרונה, אני חייב לומר. כל עוד היועץ הוא יועץ, זה טוב מאוד. הם האנשים הטובים אבל. כן, כי אצלו אני לא קורא לו יועץ, אני קורא לו רועץ. הרועץ המשפטי לממשלה זו הגדרה האמיתית שלו, הכל נגד, הכל לפגוע, הכל זה, הכל כאילו מכוון באמת בעניין הזה. אבל תשמע, סיפור מטריד, מטריד, מטריד של אוניברסיטה מסוימת, שכבר אתה תפרט, שמנסה לפגוע באוניברסיטת אריאל. נכון. זאת אומרת, שמאל מנסה לפגוע בימין, בוא נשים על השולחן. אין דרך אחרת לראות את זה למרבה הצער, אבל זה סיפור, אני מקווה, עם סוף טוב. יש תהליך שאנחנו רואים אותו מהרגע הראשון שחשבו להקים אוניברסיטה באריאל. לא היה מקל אחד בגלגל שהחברים מהאקדמיה לא תקעו לאוניברסיטת אריאל, וזה לצערנו לא נגמר גם אחרי שכבר הכירו בה באוניברסיטה. כולל הנושא הרפואי אחר כך, שגם את זה ניסו להוריד, מה שבנט עשה המהלך הזה. זה פשוט שורה לא נגמרת של תקלות וחסמים שמנסים לעורר נגד אוניברסיטת אריאל, וזה לא רק האוניברסיטה, זה גם, זה 20 אלף איש שלומדים בה, זה סטודנטים, זה מוסד שלם, והפעם האחרונה שנתקלנו בעניין הזה, זה פניות שקיבלנו, לאחר שאוניברסיטת תל אביב בחרה להוציא תחרות מלגות של אלפי דולרים לאנשים שיכתבו מחזות. היא פרסמה את זה באופן כזה שכל סטודנט של כל אוניברסיטה בישראל מוזמן להגיש בקשה למלגה הזאת, פרט לאוניברסיטה אחת. ואתה יכול לנחש איזו אוניברסיטה? אפליה. קודם כל, לפני השמאל ימין, זו אפליה שהיא לגמרי. לא אסורה בחוק, אגב? היא אסורה בחוק, ואנחנו פנינו. אנחנו קיבלנו תלונות, אנחנו עלינו לעניין הזה, ואם תרצו, ופנינו במכתב מאוד ברור לאוניברסיטת תל אביב, אתם עוברים פה על החוק, יש חוק איסור אפליה במתן בשירותים, במוצרים, שירותים, כניסה למקומות בידור ולמקומות ציבוריים. היה צריך לעשות משהו אחר, סתם אני ככה זורק. צו מניעה. חכה. קודם כל, צו מניעה, אתם לא יכולים לעשות לך שום דבר. עברתם על החוק, צו מניעה, גלגל, לעצור להם את הזמן. או, נגעת בנקודה. אגב, כי גם אם באים מאוניברסיטת אריאל, אם נגיד, אז זה פרויקטים שהם ימניים, לא מתאימים להם. זה יכול להיות. הרי יש פה עניין, זה לא רק לפגוע באוניברסיטת אריאל, זה גם שיתאים לאג'נדה שלהם מה שנותנים להם. יכול להיות, ואת זה אנחנו נצטרך לראות בהמשך הדרך. כשנגמור את הסיפור, תראה, יכול להיות שמה שאתה אומר הוא גם, בסוף גם יקרה. אבל הזמן הוא מאוד מאוד קריטי. ואנחנו כתבנו מכתב שמסביר להם שהם עוברים על החוק, מפלים את הסטודנטים, והם צריכים לאלתר לאפשר לאוניברסיטת אריאל וללומדים בה להשתתף בתחרות ולפרסם את זה. בדיוק באותה דרך שפרסמו לכולם. הם התחכמו. איפה הפרסום הזה דרך אגב? היה באתר אינטרנט של אוניברסיטת תל אביב. הוא ירד בינתיים? הוא לא ירד בינתיים. זה צריך. הוא שונה. והוא שונה בדיוק כמו שאנחנו רצינו. הבנתי, בינתיים הוא שונה. אבל זה לא לקח אחרי מכתב אחד. אחרי מכתב אחד הם אמרו שהם לא מחויבים לחוק, אבל הם מוכנים שאם סטודנט באוניברסיטת אריאל יגיש, הם יסתכלו על הפנייה שלו. יעיינו בפנייה שלו. עזוב אם הם יקבלו, לא יקבלו. ברור שלא, בגלל זה אמרתי שצריך לקחת. אבל את זה אף אחד לא ידע חוץ מאנחנו, אוקיי, מהסטודנטים של אם תרצו לפחות, שאנחנו היינו יכולים להסביר להם את זה. אמרו להם, זה לא מקובל עלינו, ואנחנו הולכים לבית משפט במיידי. אם אתם, אחרי עוד פנייה שלנו האחרונה, אם אתם לא תפרסמו,
בדיוק באותה הדרך שבה פרסמתם לכלל ציבור הסטודנטים בישראל, תכתבו שגם אוניברסיטת אריאל יכולה להיות חלק מהעניין ברחל בתך הקטנה, ובעניין הזמן, בדיוק כמו שאמרת, תאפשרו להם מיום הפרסום די זמן בדיוק, כמו בפנייה הראשונה, כדי שיהיה זמן להיערך מחדש. ולמרות שבפעם הראשונה הם ניסו להתחמק, בפעם השנייה הם התקפלו, ואנחנו שמחים, ברוך השם, הצלחנו לפתוח את הדבר הזה. מאוד מפתיע שאוניברסיטה כמו אוניברסיטת תל אביב, מוסד מכובד, שארגון כמו אם תרצו כבר שם לב לדבר הזה. כי אנשים פונים אלינו ומראים לנו אפליות ואנחנו פועלים. כן, אתה יודע, זה גם יפה, דבר יפה שבתקופה, בשנים האחרונות, גם מאז ש-04 נולד ערוץ 20, כל הדברים האלה, הרשת החברתית, ארגונים כמו שלכם, שאם בוא נגיד את האמת, לא אנחנו היינו קיימים, גם לא יודעים עליהם. זאת אומרת, גם תיקח את רגבים, שפעל שנים רבות, ועד שאנחנו לא לקחנו אותם כפרויקט ב-04, אף ערוץ לא נותן להם את הבמה. נכון. זאת אומרת, זה היה נתקע באיפשהו. היום יש חבילה כתובת. כזאת יש, שאגב... יש כתובת. אגב, לא רק שיש כתובת. בואו נשים את הדברים על השולחן. הגוש הימני, התקשורתי, תקשיבו טוב, זה נשמע לאנשים עכשיו לא הגיוני מה שאני אומר. חברה אזרחית הלאומית. הגוש הימני, התקשורתי, הוא גדול הרבה יותר מהגוש השמאלי. הגוש הימני כולל את הרשת החברתית. אנחנו מדבר על ראש הממשלה עם 2 מיליון עוקבים. אנחנו מדברים על כל הגוש הזה של דפי, כלי תקשורת. אני לא מדבר עכשיו על הרשמיים, לא על כאלה שאתה לא יודע אם הדברים שכתבו נכונים או לא. מדבר לנו, אנחנו כואבים, עובדים לפי חדשות 04 זה דף עם 600,000. ערוץ 20 דף ענק. אנחנו פה בטלוויזיה. אתם עם פעילות כל יום. כל יום יש פעילות. אם אני רוצה היום, אני יכול לעשות תוכניות של כל יום, רק אם תרצו. אתה מסכים איתי? יש עוד עכשיו עם חקלאים, וזה יש מלא. היום ביקשת לדבר על זה, ראית אנרכיסטים. לא, חסר חומר. אם תרצו, הפעולות של עזרי טובי, שעושה דברים מדהימים, בומרנג, לא חסר גופים. אני כרגע עכשיו שוכח כמה. אבל אם אנחנו לוקחים את כל הגוש הזה, אנחנו הרבה יותר גדולים היום. הגיע הזמן שיבינו את זה. וזה מה שהפתיע אותנו. הפתיע אותנו שאחרי הפנייה הראשונה לאוניברסיטת תל אביב, והם לא הרימו דגל לבן ישר. והם חשבו להמשיך עם האפליה הזאת. כן, למה לא לנסות? מה זה משנה? אבל כתבה לי רינת גבאי כאן, מה זה משנה אם יקחו את זה עם צו מניעה, בית המשפט, תראו מתאים לעניין? כן, כי בדברים האלה, תסכים איתי, באפליה, דברים כאלה, אפילו ימין שמאל, בית המשפט לא יזרום עם אוניברסיטת תל אביב. אני לא יכול... תשמע, אני... אתה באת היום כאילו אנטי לגמרי, לא יעזור, שים מסכה. לא, יש לנו פסיקות על זה. אני אומר לך, המומחיות... נכון. בוא, אז המומחיות שלי, אני ליטיגטו, אני מומחה ב... בגץ. לא, אני מומחה מעבר לנושא המנהלי, במשפטים אזרחיים מסחריים. זה מה שאני עושה כל חיי, אני מופיע בבתי משפט כל הזמן. השופטים בדרך כלל הם בדרך כלל מצוינים, עוגנים והכל. אבל, זו דעתי, ברגע שנכנס נושא כל כך פוליטי, יש סבירות וסיכוי שאתה פתאום תראה איזשהו הטיה. לכן אני לא הייתי סגור על זה. אני חושב שמבחינה משפטית, הקייס שלנו היה מאוד מאוד חזק. יש פסיקות לגבי אפליה במתן שירותים לתושבי יהודה ושומרון. יש פסיקות של פיצויים שנפסקו, גם לגבי עזרה בדרך, וגם לגבי חילוצים, וגם לגבי משלוחים. ואני קורא לצופים מפה, כן. מי שנתקל באפליה בהתיישבות, מאחר והוא גר בהתיישבות לפי מקום מגורים, יש שילה להגיש תביעה, ובתי המשפט מעניקים סעד בעניין הזה. ולכן אנחנו הרגשנו שאנחנו על קרקע מאוד מאוד מוצקה כשאנחנו עשינו את הפנייה לאוניברסיטת תל אביב, ואני שמח שבסופו של דבר, בלי להודות בזה, הם פשוט פעלו כמו שאנחנו רצינו שהם יפעלו. לקח זמן, אבל האמת יצא לאור. טוב, אני חושב ששניכם כעורכי דין צריכים כפרויקט פה להבין שמה שצריך זה לעכב להם את הפרויקט הזה. פשוט לעכב ואפילו לגמור אותו. כי אם באו מראש עם אג'נדה שזה יהיה רק לשמאל, למה שמתאים להם, הרי כולנו יודעים שאתם תצליחו פה, זה ברור לי במשימה, אבל זה גם ברור לי שהם לא יעיינו בשום פרויקט של תלמיד באוניברסיטת אריאל, אלא אם כן זה מ10% שמה של הערבים שלומדים. או אולי קצת יותר, אני לא יודע כמה באריאל, באולי שלהם הם יסתכלו. אנחנו נעקוב אחרי העניין הזה ואנחנו נעדכן. כן, טוב, מעניין, תודה רבה. כל הכבוד אבל. באמת מעניין בנושא הזה. תודה שהזמנתם. כן, כן, תשאר איתנו פה עד שאנחנו נצא קצת להפסקה. יש כאן המון המון דברים ששואלים אותנו, וגם ביקשו שנדבר, אני רוצה מילה אחת ממך, אומרים לי משהו שלא קיבל מספיק במה בתקשורת, נעלם, תקשורת השמאל ברור שזה פחות, חדירה לבסיס הצבאי. כן, היום לפנות בוקר מחנה משמר הנגב, שעת באמת, שעת לילה מאוחרת, חשוד חודר, בכוונה אני אומר חשוד, חודר לבסיס משמר הנגב, עושה חור בגדר באמצעותו חודר,
שני חיילים שומרים שמזהים אותו, מגיעים, מנסים לעצור אותו, הוא פוצע אחד מהם בידו, פציעה קלה אמנם, אבל הדבר החמור זה שהוא נמלט, ועד כה דובר צהל בעצם מסרב להגיב לנו האם הוא נלכד. בפעם אחרונה שבדקנו, הוא לא נלכד, נמסר לנו שכוחות משטרה וצבא סורקים אחריו, וחשוב להגיד פה דבר אחד, כל עוד, ולא כל עוד, כל פעם שחלילה יחדור אדם, הנה, חשוד, לבסיס צבאי, והוא יצא משם בחיים, זה תקלה חמורה. ואני עומד מאחורי המשפט הזה. התקלה החמורה עוד, שחשוד מרשה לעצמו בכלל להגיע לשם. ואם כבר הרשה, ואם כבר חדר, ואם כבר פצח חייל, תקלה חמורה שהוא עדיין נמצא בין החיים. כי פעם הבאה הוא לא יפצע אותו בידו, הוא יפצע אותו בגרונו. טוב, שנייה אחת, רק גלי בת חורין, התותחית, כותבת, כנסו לרשת אקדמיה, תגלו שם מאות מאמרי שטנה כנגד אוניברסיטת אריאל, תוך ניסיונות חוזרים ונשנים לסגור אותה, בין היתר יצאו כנגד בית הספר לרפואה שם, למרות המחסור הגדול ברופאים, ולכן שהרבה כך, היא כותבת, פלסטינים לומדים בו. טוב, אני רוצה להקריא לכם מה אביגדור ליברמן מצייץ. וואו, כמה זמן לא הזכרנו את אביגדור ליברמן. בואו נראה מה הוא כותב. הודעה, כך שמעתי הערב את הנאומים של בנימין נתניהו ובני גנץ. דיבורים לחוד ומעשים לחוד. היה שם הרבה מלל על מאבק בקורונה, על האבטלה, על ממשלת חירום, על הצלת המולדת, על הקרבה האישית ועל החובה להתעלות מעל השיקולים הפוליטיים. איך כל זה קשור למאבק אז שמנהלים שני הצדדים על הוועדה למינוי שופטים, לדיון על חברות בין שי ניצן לאבי ליכט, לחוק עוקף בגץ, לוויכוח הסוער מי יכהן כשר המשפטים ומי כשר ביטחון הפנים. לא שמענו על קיום דיון אמיץ ומעמיק באשר לשינויים דרמטיים להעברת מערכת הבריאות, על הטיפול באבטלה וסיוע לעצמאים ולמגזר העסקי, במקום מופעי הראווה, אתה חושב, הוא כותב ארוך, טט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 
משרד למלא מקום ראש הממשלה מההסכם ביניכם. אדון ליברמן, א', אתה יודע שבניית מעון שרד לא עלתה בכלל לפרק, זה מישהו זרק את הפייק ניוז הזה וישר הכישו אותו כולם, וב', מה שאתה עשית לעם ישראל עם שלוש מערכות בחירות, עולה פי 100 ממעון למישהו כזה או אחר, תתבייש לך. חבל שבכלל הקראת את התגובה שלך, הפסקה כאלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, אני מצטרף לצופה גולש יאיר נתניהו שמצייץ לפני זמן קצר, דיון מרתק עכשיו בערוץ 20, ממליץ לצפות. צודק, אתה צודק לגמרי, אתה צודק בהרבה דברים, אבל בוודאי גם בזה. טוב, אני רוצה קצת לקחת למקומות אחרים, מדברים על ההנחיות החדשות, שזה לא חדשות, זה שוב המדיניות הזאת של הקורונה לקראת החג של להישאר בעיר, נקרא לזה סגר ערים, לא לצאת מהעיר, ממחר מהשכונות? בחמש. לא, כן. אני מדבר ממחר בחמש, לא כן. לצאת מהעיר. לא, מה שראש ממשלה אמר, סגר בשכונות. זה לא עוצר כמו שהיה בחג ראשון, אבל מה שקורה בירושלים בעצם רוצים לאמץ לכלל הערים. כן, אוקיי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם מכאן מגיע הסיפור הזה. לא יראו את זה הכי טוב, אבל כי מצלמה זה קשה לראות מה שרואים בעיניים. כשהגענו, כשנסענו לכאן לאולפן, אזור 7:30 בערב, לקחתי את הטלפון וצילמתי, לא נהגתי, ועזור לכם כלום, לא אני נהגתי, תראו גם מהזווית, לא שאכפת לי מה שחושבים, אבל אני אוהב לשמור על החוק, אבל בקונטרול שואלים אותי, תגיד רק את השם של הסרטון שנדע, כביש 6, כביש 6. נסעתי על כביש 6, וים של כלי רכב, 7:30 בערב, וכלי רכב שאתה רואה גם בתוכו שלושה אנשים וארבעה אנשים, הכל בניגוד להוראות, וגם בוודאות, בוודאות, לא כמות כלי הרכב שאמורה להיות. זה מביא את הממשלה להבין, את ראש הממשלה להבין. יש לזה גם ווליום? זה שרואים, זה לא מספיק? זה בלי... אין. טוב, טוב, זה אמור היה להיות עם, אבל הסרטון הזה, מה שאתם רואים כאן על המסך, כביש 6, תקלו, 7:30 בערב, מלא כלי רכב, אחד אחרי השני. פשוט נורא, נורא. אנחנו נמצאים, אנחנו מצליחים עלי להוריד את ה... לא להוריד את הרף, לשמור על רף נמוך של חולים. מצליחים בגלל כל מה שפועלים ועושים כאן בארץ. אבל יש עדיין רבים שמזלזלים, ואני חייב עוד משפט לפני שאתה ממשיך. לא יקחו מצלמות בכלי תקשורת שונים, כי זה לא בתוך בני ברק. זה לא סקסי לתקשורת, זה לא מתאים, אין על מי לרדת פה.
גם חוף הים היום מה שראיתי, גם בדרך לחוף הים, גם הים במסכות, שהולכים בלי מסכות, ים אנשים מסתובבים, אח אילת קריית חיים, כל האזורים האלה שהסתובבתי היום בקריות, בדרך לכאן, הם לא חרדים. הם לא חרדים, הם אנחנו, הם אחרים, עליהם לא מדברים. אז אני בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה להגיד שאני נסעתי ממש פה לאולפן שלנו, ושכונת רחביה, מי שמכיר אותה, ירושלמים, היא מחולקת לאזור החילוני ולאזור החרדי. באזור, לא חרדי, דתי, יש שוטרים וחיילים בכל כניסה לרחוב, סגרו את האזור שנקרא שערי חסד. ובואכה נחלאות, הכל הכל סגור, מתוחם שוטרים חיילים. באזור החילוני, שום דבר, אנשים יוצאים שם, מטיילים עם הכלבים, אני עד לזה. אוקיי? פה אי אפשר זה, אני עד לזה. אני איש תקשורת, עד לזה. אז לגבי כל שאר ההנחיות שאתה אומר, גם אנחנו שנסענו וציימנו כתבות במרכז, פקקי תנועה במרכז. אוקיי? אז יש פה איזשהו הססנות שאותי היא מאוד מאוד מעצבנת, ואני רוצה להדגים אותה, זה מזכיר לי קצת את איך שפוחדים להתעמת עם מחבלים בבתי הכליה, שלא יש שם התרעמות וזעם. סליחה, יש הנחיות, את ההנחיות אוכפים. אם צריך שמשטרה, אם צריך שצבא, לכל האוכלוסייה. לא רק לאיפה שאין להם טלפון חכם להעלות לכם איזשהו סרטון, איך אתם באים ונותנים להם כנסות. כי היום שהפגנת שמאל הייתה וחילקו שם 500 שקלים, תוך כמה שעות עיריית כפר סבא ביטלה את הדוחות האלה, שקצת צילמו להם סרטונים, את הבושה וחרפה הזאת, שיקבלו כנסות. מי שרוצה להפגין, שיפגין בהתאם להנחיות. יש הנחיות. 10-20 איש במרחק 2 מטר. מי שמתחבק ומצטופף ועושה דברים שבניגוד לחוק, שיקבל 5,000 ויקבל 500 ויקבל כמה שהוא צריך. וכאן באמת זה לוקח אותנו לנקודה הזאת, כמו שפתחנו את התוכנית. אם נשמע להנחיות, אם נעשה את מה שצריך לעשות, אנחנו באמת נוכל לצאת לדרך חדשה וטובה יותר, כמו שכבר בחלק הבדיות הצליחו. אם לא נשמע להנחיות וימשיכו הפקקי תנועה, וימשיכו אנשים לטייל ברחובות, וילדים שראיתי אני היום משחקים כדורגל ברחובות, חס ושלום, יכול מאוד להיות מה שקרה בספרד, שזה הסבב ב' של הקורונה, שהוא אלים אגרסיבי 7 מהסבב הראשון. כן, טוב, מעניין הנושא הזה. אני רוצה עוד דבר אחד, שאתה היום גם כן עסקת בו, במשפט קצר, הנושא של העסקה האפשרית, כן. עם ארגון הטרור חמאס. כן, כן, אז באמת... אבל שאנחנו בכלל מדברים איתם ולא מקסחים אותם, כן. אבל זה סיפור אחר. זה סיפור קודם כל שמבחינתי הוא עצוב פעמיים. באמת המשפחות שכואבות את נפילת בנם שעד היום לא הובאו לקבר ישראל, משפחות שאול וגולדין, קודם כל חשוב לתמוך ולחזק את אותן משפחות שאף אחד לא ידע את הכאב שלהם, ואחר כך זה עצוב פעם שנייה, כי יש עוד משפחות שכולות שכן קברו את ילדיהם, אבל יש חשש שרוצחי ילדיהם ישתחררו עבור אותם גופות, אז קודם כל אני אומר, הסיפור הזה הוא כפול עצוב. היום סוכנות הידיעות TPS מדווחת שחלק מהדרישות של חמאס זה לשחרר את הרוצח הנתעב מרואן ברגותי, ואת הרוצח הנתעב סעדת שרצח את גנדי במלון פארק, השם ינקום דמו, ונוסף להם גם את אלה שהביאו את הקרין A למדינת ישראל, והדבר הזה כאזרח ישראלי מדיר שינה מעיניי, אסור לשחרר רוצחים, נקודה, בעבור אף אחד. זה היה העמדה שלי בעסקת שליט, וזה יישאר העמדה שלי עד יומי האחרון. לא משחררים שבועים, לא פודים שבועים עבור אנשים שלקחו חיים של יהודים רק משום שהם יהודים. אפשר לעשות עסקאות בכסף, אפשר ללכת ולשלוח כוחות לחלץ כמו שעשו במבצע אנטבה, בשום פנים ואופן לא לשחרר רוצחים, זה הדבר הבזוי ביותר שמדינה יכולה לעשות. רק נעד, כן, TPS אולי דיברה, זה לא TPS דיווחו, מי שדיווח, זה התקשורת הערבית. אגב, אני מצטרף לכל מילה שלך. אתה אמרת את זה בדיוק כפי שאני חושב. בשום אופן, אנחנו צריכים להפסיק עם המנטליות הזו של אי פעם לשחרר מחבלים בכלל. סליחה, אני שאני אומר את זה, רוצחים, ודאי שלא, כן? ואני חייב עוד לומר עוד דבר, אני לא אוהב את הלחץ הבלתי פוסק שמפעילות משפחות של, של חטופים או של הורים שקולים. עם כל הכבוד, אנחנו צריכים להבין ולזכור שאנחנו לא יכולים להתכופף במאבק הזה מול החמאס. אנחנו לא יכולים לשחרר אף אחד, והדרך ידע לשחרר, כפי שבדיוק אתה אומר, זה במבצע צבאי. זה הדרך בעצם ליצור את ההרתעה האחרת, כי צריך לזכור שהחמאס והערבים הם מאוד מאוד חזקים בנקודה הזו. האימהות הערביות מוכנות שהילד שלהם ילך ויקריב את החיים שלו. אנחנו חייבים לעמוד מנגד ולעמוד על כך שאנחנו לא נסכים לשחרר כמובן. אגב, גם בתורה כתוב שפודים שבועים בכסף, אם זה העניין, אם זה לתת להם ציוד רפואי, וזה אני מוכן.
רוצח שרצח יהודי, או מישהו שתכנן לרצוח יהודי רק מפשום שהוא יהודי שחי בארצו, לא צריך לראות אור יום, וצריך לשבת בצינוק, ולא לאכול לא כנפה, ולא לעשות ארוחות איפטר ברמדאן, צריך לסיים את חייו בצורה הנוראית ביותר בבור האסורים. מי שלא צריך לראות אור יום זה גם אלה שתומכים בהם. ללא ספק. טוב, אני חייב לגעת בנקודה, ובכוונה התפסתי את זה כדי להביא לכאן. אתמול שאלו אותנו המון, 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 המון בנושא הזה, כי העליתי את זה, וצופה אליי את זה בזמן ששפטל היה כאן, שאלו למה אין דגל ישראל בבית המשפט העליון. ואז שפטל אמר, לא, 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 יש דגל. הוא צודק, יש דגל בכניסה, יש דגלים, נכון? בכניסה, אם אני לא טועה, שני דגלים כאלה גדולים, עומדים, טרנים, ובכניסה בכלל לבתי משפט יש. אממה, הערתי את תשומת ליבו גם של שפטל כאן, שזה בכל מקרה בניגוד לחוק מה שקורה בבתי המשפט, כי החוק, חוק הסמל והדגל והמנון המדינה קובע במפורש שיש להניף דגל על כל מבנה ציבורי, על, לא ליד, לא מתחת, לא בחדר, על, שיראו אותו בכל מקום. ובתי המשפט בישראל אין, פשוט אין, בעליון אין. ועכשיו הבאתי לכאן, גם אתה פה תוכל להתייחס, הבאתי לכאן את חוק הדגל, חוק הסמל והדגל והמנון המדינה, תפשינת 1949, הוא גם תוקן כמה פעמים מהלך השנים, אפילו אורן חזן תעלה פה איזה תיקון, ועוד כמה דברים שעשו, ואני אקח אתכם לסעיף, אגב, אני כבר אספר לכם מה הולך להיות עם הסיפור הזה, לאן הוא יתקדם, אבל סעיף חובת הנפת הדגל והצוותו, תיקון מס 2, תשמ"ז 1986. דגל המדינה יונף במקומות האלה, על המשרד הראשי של משרדי הממשלה ושל הרשויות והתאגידים שהוקמו בחוק, על הבניין שבו נמצאת לשכתו של ראש רשות מקומית, על בניין המנהלה של המוסדות להשכלה גבוהה. יש תיקון אחר כך, 1977, על הבניין או בחזית של הבניין הראשי של מוסד חינוך, מוסדות חינוך זה קצת סיפור אחר, ועל בנייני ציבור אחרים ובניינים של תאגידים המספקים שירותים לציבור, כפי שיקבע שר הפנים בתקנות, באישור ועדת הפנים וכו' וכו' וכו'. יש פה עוד איפה כן ואיפה לא. עכשיו, מה שעורך דין יורם שפטל החליט לעשות בעניין הזה הוא, אחד, קודם כל לבדוק במשרד הפנים מה התקנות שתקנו שם, אם מוחרג אולי בית המשפט העליון, לדעתי לא, בתי המשפט בכלל, ואם לא, יקרא למשרד הפנים להכניס אותם, זה בראש ובראשונה צריך להיות שם, ובכל מקרה, אם זה נמצא בתקנות ונערכתנו כן, בכל מקרה הוא מתכוון לשגר מכתב לנשיאה, הלו גברת, יש חוק, מה קורה? למה אצלכם הוא לא ממומש, לא מבוצע? אני חושב שזה משקף את המהות של בית המשפט העליון, כפי שאמרתי. בית המשפט העליון הוא כבר מזמן לא ציוני. פוסט-ציוני, בוא נגיד את האמת. רוב השופטים הם כבר לא בציונות. לצערי, עוד בתקופה של בגץ חוק האזרחות, אז היתרון קל לשופטים הציונים, עכשיו כבר זה הוסט, ואני מאוד מאוד מודע, כפי שציינתי פה כמה פעמים. אני מאוד מקווה שהדבר הזה ישתנה, והוא יכול להשתנות רק באמצעות לחץ ציבורי אדיר, כלפי מעלה, ואני מאמין שאנחנו נצליח לשנות את זה בסופו של דבר. לדעתי השאיפה צריכה להיות בית משפט חוקתי, במקום בגץ. בגץ לדעתי סיים את תפקידו, הוא כבר לא לגיטימי יותר. ובית המשפט החוקתי שצריך לקום, צריך להיות בית משפט מייצג, שיבחר בין ישירות או בין ידי הכנסת, בדומה קצת לארצות הברית. זהו, אני חושב שזה ממש משקף מה שאתה אומר פה, ולא כן. מפתיע אותי. אורית לוי כותבת, הגזמת, אתה רוצה שבית המשפט העליון בישראל יהיה עם דגל, הרי מעל החוק. זה רק מראה מה הציבור חושב על המערכת המשפטית. מחשבות כל כך קשות יש לציבור. כן, רואים את זה ברשת החברתית. לגבי כן. עניין הדגל, חשוב לי לחזור ולהדגיש. בסופו של דבר, עניין בית המשפט העליון, אני בטוח שזה ייפטר. בטח לא נשיאת בית המשפט העליון תהיה זאת שתגיד אני לא מניפה ולא אוכפת את החוק שאותו אני אמורה לאכוף, לפעול לפיו מדי יום. אבל יש פה נושא שבעבר, אם אתה זוכר בו, אז אנחנו דיברנו עליו ולא מעט, זה על מוסדות חינוך ערבים, על רשויות, עיריות ערביות כאלה ואחרות, ועל חדרים של חברי כנסת שהחליטו להוציא משם את דגלי ישראל, זאת ועוד, על כל מכתב רשמי שחבר כנסת מוציא, צריך להיות סמל המדינה למעלה, והם היו משמיטים אותו. אז אחרי שמסיימים עם בית המשפט העליון, עורך דין שפטל, אני נותן לו משימה, כי הוא איש יקר, ואני בטוח שהוא בטח הוא ועוד עורכי דין יקרים שאנחנו מכירים, יקחו אותה, כל רשות ערבית, וגם אותם קיצוניים שיש כאלה שמכנים אותם חרדים,
כל מקום כזה שלא מניף בגאון את דגל ישראל בארץ ישראל, לבוא עמו חשבון ושיפעל לפי החוק. טוב, סימה טפירו כותבת שבדקה האחרונה שלנו, רק אתה בועז יכול לזה עניינים, וזה לא נכון, זה לא תפקידי. זו בדיוק הנקודה, יש ממשלת ימין. אף אחד לא אכפת לו, לא בודקים את החוק. עם כל הכבוד לשר דרעי, שאני מאוד מעריך ואוהב, אני חושב שהוא אחד הפוליטיקאים הטובים שיש לנו. מסכים. באמת, פוליטיקאי טוב וגם מבין, וגם בעל ניסיון, ועושה הכל גם בשקט ומנהל דברים, באמת. ולא מחפש את הקרדיט ואת הרעש. למה אתה לא פונה, אדון דרעי, לרשויות מקומיות ערביות שאין דגל, לא בכניסה, לא ביציאה ולא בשום מקום? עבירה על החוק. למה? אבל אולי זה טוב שלא ילד. הם לא גרים כאן? הם לא גרים כאן? למה? אז אתם שם נבחרי הציבור. זה לא תפקידנו של העיתונאים. התפקיד שלנו זה להביא ולספר לציבור מה שקורה. לצערנו, בשנים האחרונות, זה הפך להיות התפקיד שלנו. התפקיד שלכם עובר אלינו. צרה, צרה מאוד גדולה. זהו, עד כאן חברים האולפן הפתוח. אילן ציון, תודה רבה. תודה רבה. תודה שהיית, אנחנו ניפגש שוב בקרוב. אילן, איך שיוצא מכאן מסכה, אתם לא מבינים עוד לפני הדלת, זה פשוט מדהים. אלן ביטון רוזן, תודה רבה גם לך. על מה? גם לכם הצופים היקרים שלנו, כרגיל, תודה גם לכם. אחר חג, חוזרים לחג, איזה כיף. תשמרו על עצמכם, תשמרו על ההוראות, תשמרו על כולנו, וגם לכם, חיילי צהל היקרים. תודה רבה לכם, שמרו על עצמכם, שמרו עלינו, כוחנו באחדותנו. המשך צפייה מענה, לילה טוב, חג שמח.